בוקר טוב. תקשיבי ותקשיבי לי טוב, נשמה, אין לי זמן לבוקר טוב ולא שום דבר. עכשיו את שומעת? תרשמי את המנוי שלי עכשיו, הבנת? הלו, את שומעת? לא, אני לא שומעת, נראה לי שאת צריכה לחזור על זה עוד פעם. למה נראה לך שתדברי אליי ככה? את חיה בסרט, נשמה, תעשי את העבודה סליחה, שלך. למה את צועקת עליי? כאילו, מה נראה לך? אני לא יודעת מי את, אני לא יודעת מה עבר עלייך ביום יום רעים. אני לא יודעת אם את גרושה, יש לך ילדים, את רווקה. למה את צועקת עליי? אני בסך הכל באה לפה ונותנת לך שירות ועושה את העבודה שלי ומתפרנסת. טוב, לא לבלבל לי את המוח, אין לי זמן לרגשי, תביא לי מנהל עכשיו. המנהל לא פה. אוקיי, אז תגידי לו שיחזור אליי. אוקיי, אין שום בעיה, את רוצה שהוא יחזור אלייך, זה עד 3 ימי עסקים. מה זה עד 3 ימי עסקים? אני רוצה אותו עכשיו. אין מה עכשיו זאת מנהל, אומרת? סורי. זה פשוט את רוצה להמשיך חוצפה, לצעוק? תצעקי. אין בעיה, את רוצה לשמוע עוד פעם את השיר המתנה? לא, ממש את לא. רוצה, תקשיבי מה אני אומרת, את רוצה לשמוע עוד פעם את השיר המתנה, כן או לא? לא.